נינה? לא יכול לפתוח עיניים. תדמת. איך הוא שומע אותי? לא, באמת, אני לא מבין אותך. אבל את דורכת עליי. זה הבינו קושי. בואי, מחכה לקיור. תגידי, להרים שלך אחים? יאללה, יאללה, סטופ. אני חייב להבין. אתה יודעת מה? אני באמת חייב להבין. אני לא מסוגל לעשות את זה, אני סתם צריכה. היא כבר תקופה ממשיכה לחפש פונדקאית, למה? אוי, זה קסום. היא כבר תקופה ממשיכה, למה? אם לא עכשיו, אי מתי? למה? תן לה ללימי אליי, תן לה ללימי אליי. Come calling, lonely voices talking to me. Now I'm gone, now I'm gone.